כולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי הנושא של תלות רגשית. השאלה שנשאלתי זה מה רע בתלות רגשית? מה רע בתלות רגשית? כי אני יותר מפעם אחת מנסה להסביר לבן אדם איך להוציא אותו מהתלות הרגשית. והשאלה כביכול זה מה כל כך רע בתלות רגשית? בסדר, אז אני תלוי רגשית בדברים, אבל למה זה כל כך רע? התשובה לשאלה הזאת היא קודם כל נתחיל מהסוף. מצד האמת שום דבר בעולם זה לא רע, גם תלות רגשית זה טוב מאוד. תלות רגשית זה טוב מאוד, ועד רבה. לא רק שאני לא נגד תלות רגשית, אלא שאני בעד תלות רגשית. ומה שאני בעצם מנסה לעשות, זה אני מנסה ללמד את האדם איך להיות תלוי רגשית וליהנות מהתלות הרגשית שלו. ואני מיד אסביר את העניין. אז קודם כל צריך לזכור, שמצד האמת, בן אדם יכול עד מחר לשקר, לנסות לשקר ולהגיד שטוב לו עם זה שיש לו תלות רגשית. בן אדם יכול לשקר כמה שבא לו, אבל את הלב אי אפשר לשקר. בן אדם לא יכול לשקר את הלב של עצמו, כי האדם בתוכו יודע שלא באמת טוב לו עם זה שיש לו תלות רגשית. למה? ולמה? כי אף אחד לא בוחר להיות נכה מבחירה חופשית. נכות זה משהו שקורה לך שאין לך בחירה. אף אחד בכל כדור הארץ לא מתוך בחירה חופשית אומר אני רוצה להיות נכה. אלא אם כן הוא חושב שהנכות תביא לו משהו, שאז הוא משהו כבר נכה, כן? אבל בעיקרון האדם לא מחפש להיות נכה. האדם, מה שהוא עושה במשך היום, זה בעצם מנסה להגדיל את היכולות שלו. וזה בעצם אומר שהאדם לא באמת מרוצה מזה שיש לו תלות רגשית, כי תלות רגשית זה בעצם סוג של נכות. מה זה תלות רגשית? תלות רגשית פירושו שהרגשות שלך תלוי בדבר כלשהו, זה נקרא תלות רגשית. הביטחון העצמי של האדם תלוי באם הוא מצליח או לא. האהבה העצמית של האדם תלויה באם אוהבים אותו או לא, במצב שלו. המצב רוח של האדם תלוי בזוגיות שלו, העושר של האדם תלוי בשיקוח שלו, זה נקרא תלות רגשית, זה נקרא נכות רגשית. בן אדם שחי בעולם שטוב ורע, דהיינו שהוא לא מסוגל ליהנות מהטוב ומהרע באותו מידה, זה בן אדם שהוא סובל מנכות רגשית, יש לו הפרעה נפשית, הוא לא מסוגל להיות מאושר תמיד, זה הפרעה נפשית. עכשיו, מה שקורה בפועל זה שכל אחד ואחד רוצה להיות מאושר בשלמות, ואני אסביר את העניין. בן אדם רע לו רק בגלל שהוא לא מרוצה מכך שיש לו תלות רגשית. עוד פעם, האדם לא מאושר בגלל שהוא לא מרוצה מכך שיש לו תלות רגשית. אם האדם היה מצליח להיות מרוצה מכך שיש לו תלות רגשית וליהנות מהתלות הרגשית, במילה הוא היה מפסיק לחפש את הדרך להיפטר מתלות רגשית, ואז במילה הוא היה מאושר באמת. זאת אומרת שחוסר האושר של האדם נובע מכך שהוא לא נהנה מכך שיש לו תלות רגשית, כי מי רוצה להיות נכה? אף אחד לא רוצה להיות נכה. אלא מה? שהאדם, השכל שלו קטן. השכל שלו קטן. למה השכל שלו קטן? כי לכאורה להיות בלי תלות רגשית זה דבר על אנושי, לא טבעי. מהאדם אומר, מה זאת אומרת? אני לא יכול להגיע למצב שבו אני אחווה את המציאות דרך אלוהים. כי מי לא דרך העיניים של אלוהים? כי מי לא תלוי רגשית? אלוהים הוא לא תלוי רגשית. הוא כביכול עושה את הדברים. אז איך הוא יכול להיות תלוי רגשית בדברים? הוא זה שעושה אותם. למרות שגם פה יש נקודות להתבוננות. כי אם הוא לא תלוי רגשית בכלל, אז למה הוא עושה את זה? כאילו מה הסיבה? אם זה לא משנה לו, אז למה הוא עושה את זה בכלל? שזה שאלה אחרת. אבל בכל מקרה, לכאורה, בדרך כלל התשובה לשאלה הזאת זה כי אלוהים הוא זה שיוצר את הרצון של עצמו. הוא יוצר את הרצון של עצמו בכלל, הוא בוחר לרצות. אז השאלה היא איך הוא בוחר לרצות, ולמה הוא בוחר לרצות וכו' וכו'. בכל מקרה, האדם נדמה לו שלא להיות תלוי רגשית זה דבר על אנושי. דבר על אנושי, ואין שום אפשרות שבן אדם יהיה לא תלוי רגשית. ותכף נסביר למה זה טעות. מאחר שהאדם לא מאמין ביכולת שלו להתנתק, לא להיות תלוי רגשית, אלא להיות מאושר תמיד, לכן בעצם האדם מתייאש, מה שנקרא ייאוש. האדם נופל לייאוש ודיכאון, האדם מיואש ומרים ידיים ולא מאמין שהוא יכול לא להיות תלוי רגשית.
זה העניין, אדם לא מאמין שהוא מסוגל לא לתלות רגשית, כי בעיניו זה נתפס כדבר על אנושי. ואז האדם משקר, את מי הוא משקר, או את מי הוא מנסה לשקר? את עצמו. הוא מנסה להגיד לעצמו, תקשיב, מצד אחד אני מאוד הייתי שמח להיות בלי תלות רגשית, אבל מה לעשות שהדבר לא אפשרי? כי זה על אנושי, כי זה לא טבעי, כי זה לא אנושי וכו' וכו'. ואז הוא אומר, טוב, אז בוא נגיד שתלות רגשית זה דבר טוב. אבל, איפה האבל? האבל הוא שאם האדם באמת היה מרוצה מכך שיש לו תלות רגשית, מצבו היה טוב. אלא מה? העניין הוא שמצד האמת, האדם יכול לא להיות תלוי רגשית, ולמרות שזה נראה כדבר על אנושי, אז מה? האדם עצמו עשוי מחומר על אנושי. כל מה שקיים בעולם, ממה זה עשוי? היד הזאת, התודעה הזאת, הקיר שמולכם, כל דבר ודבר, ממה זה עשוי? מדבר על אנושי. כל ההוויה כולה עשויה מחומר על אנושי. ומאחר שהתודעה של האדם עשויה מחומר על אנושי, ממילא זה אומר שיש ליכולות על אנושיות. והקטע הוא שאם האדם מבין את זה, אז ממילא הוא כבר לא תלוי רגשי. זאת אומרת, ההבנה שאתה עשוי מחומר על אנושי, היא עצמה מחברת אותך לאחדות של המציאות, ואז ממילא אתה כבר לא תלוי בשום דבר. אבל, והלב של האדם יודע את זה, כי בתוך תוכו ברור שהאדם יכול לא להיות תלוי רגשית, כי מצד האמת הרי האדם בכלל, האדם בטבעו האמיתי לא אמור להיות תלוי רגשית, כי הוא עשוי מהחומר האלוהי שלא תלוי רגשית. ולכן האדם לא יצליח לשקר את עצמו. זאת אומרת, האדם יכול לנסות לשקר, להגיד, כן, תלות רגשית זה טוב, למה להילחם בתלות רגשית וכו' וכו'. אבל הלב של האדם יודע את האמת, והאמת היא שהאדם יכול להיות בלי תלות רגשית. ועד שהאדם לא יצליח להשיג את החוסר תלות רגשית, עד אז הוא ימשיך לחפש אותה והוא לא יהיה מאושר באמת, והלב של האדם ירדוף אחריו ערב, בוקר וצהריים, ולכן האדם לעולם לא מאושר. למה? גם אם נביא לאדם את כל העולם ומלואו, את כל הכסף, את כל הרכוש, את כל הנשים, את כל הצלחה, נביא לו, למה גם אז הוא לא יהיה מאושר? כי מה יהיה חסר לו? יהיה חסר לו את השחרור הרגשי. כי אם יש לך הכל ואתה מאושר, אתה מסכן. למה אתה מסכן? כי אתה תלוי רגשית במה שיש לך. ולכן גם אם יהיה לך הכל, אתה לא תהיה מאושר, כי אתה תמיד תחפש את העושר האמיתי שהוא להיות מאושר בלי להיות תלוי בשום דבר. וגם אם האדם יעלה לשמיים וירד לארץ, הוא תמיד יחפש את האפשרות להיות מאושר בלי להיות תלוי בשום דבר אחר. כי אף אחד לא באמת רוצה להיות נכה. ולכן בשורה התחתונה, כן צריך בן אדם לנסות לצאת מהתלות הרגשית שלו. ועכשיו אני אסביר מה זה אומר בעצם לצאת מהתלות הרגשית. לצאת מהתלות הרגשית פירושו לאהוב את התלות הרגשית. אם האדם היה יודע מי הוא באמת, תלות רגשית זה נכות. וזה נכות שנכפתה על האדם. האדם אין בחירה חופשית. האדם, מישהו החליט לו שהוא יגיד שזה טוב וזה רע, ואז הוא תלוי רגשית. ההפרדה של הטוב והרע היא תלות רגשית. ברגע שבן אדם אומר זה טוב וזה רע, אז יש לו תלות רגשית בטוב, ושניהם שונים אצלו. הדבר הזה נכפה על האדם. האדם לא בחר להגיד זה טוב וזה רע. הוחלט עבור האדם שהוא יתפוס את המציאות בצורה דואלית של טוב ורע. והעניין הוא פשוט, הדרך היחידה להתנתק מהתלות הרגשית, זה על ידי שהאדם מגלה את האמת. מגלה את האמת פירושו שהוא מתגבר על הייאוש שלו, בכל כוחו מנסה לצאת מהתלות הרגשית ומנסה להיות על אנושי. וכדי להיות על אנושי, בדרך לשם הוא בעצם מגלה שהוא כבר על אנושי. ואם הוא כבר על אנושי ואדם מבין את זה, אז הוא חווה את זה. ואם הוא חווה את זה, אז בעצם מה שקורה אחר כך זה שהוא חווה שהוא זה שיוצר אצל עצמו את התלות הרגשית. זאת אומרת, האדם הוא זה שבוחר לחוות את הטוב והרע, כי האדם הוא בכלל האלוהים. אני אסביר את זה עוד פעם. ואז בעצם האדם אוהב את התלות הרגשית ונהנה ממנה. זאת אומרת, תלות רגשית זה נכות, אבל זה נכות כל זמן שאתה לא בחרת אותה. אם לא בחרת את התלות הרגשית, אז התלות הרגשית היא נכות. היא נכפתה עליך, היא מגבילה אותך.
אבל אם אתה בוחר את התלות הרגשית של עצמך, אם אתה בוחר את הרצון של עצמך, מי יכול להגיד שהוא בוחר את הרצון של עצמו? כן, אפילו אלוהים לא בוחר את הרצון של עצמו. אבל אם האדם מעמיק את שכלו בעניינים האלה ומגלה מי הוא באמת, ואז הוא יודע שהוא זה שברא את הרצון של אלוהים, אם האדם מבין את זה, אז במילא, לא רק שהוא לא צריך להתנגד לתלות הרגשית, אלא הוא נהנה ממנה, כי הוא זה שבחר אותה. ושתהיה, כי זה כמו משחק. מה זה משחק? משחק זה בעצם תלות רגשית, אבל אם אתה בוחר את המשחק, אז כיף לך מהתלות הרגשית שלך במשחק. אבל אם אתה לא בוחר את המשחק, אז אתה סובל. ועל ידי שהאדם מבין מי הוא, אז הוא מקבל בחירה חופשית, דהיינו, אז הוא חווה שהוא זה שבוחר את הדברים, ואז במילה, הוא לא צריך להתנתק מהתלות הרגשית, כי אין לו תלות רגשית בכך שיש לו תלות רגשית. זאת אומרת, הוא לא תלוי בתלות הרגשית, הוא בוחר שתהיה לו תלות רגשית. ואם אתה בוחר שתהיה לך תלות רגשית, ממילא, גם יש לך תלות רגשית ואתה נהנה ממנה, אבל גם מצד שני אין לך שום תלות רגשית. ואז אתה חי חיים טובים באמת, ושיהיה לכולם המשך יום של תלות רגשית גרועה ביותר, אבל שהיא נובעת מתוך בחירה חופשית, אמיתית וטובה. תודה.